אורו, בלשם הראש חושה. קבלה עשי, אז זה עדיף דמוקרטיב. אז זה עדי חשכוסן. ואני שאת מה שאתה שידו דומים, אורו חשכה אצלך. את החסנה, את החסי חסי לרעיני. וזכם בעזו, אז עשיתם שחיים ברוך הפרד עשי. ואומר, תמנה דקה זוג הרעיונה, ולא תחי חומה, ולא תחי חומה, ולא תחי חומה, ולא תחי חומה, אוקיי. ואומר, ליד הספס ימו, ולענה דקם, וכסקה לי פשוי דקן דקם. או כספס יו כסן דקם, כבר עשי. מעדיו בין לי כוסן, ועשי נהד השן, ושידו היה לכוסן, ועשי שידו לי לי לעתי נה. וזה ספס נהד דקם, יקב ויקב. והיו עדה לשם, משל הזוג הרעיונה, ועמו שם ויקב, חזמת מילה תחי חומה, וכיינו, אהב שלו כוסן.